מוכנים להיכנס לפרדס? היום ל"ג בעומר. ל"ג בעומר, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שמיוחס לו הרבה ממה שכתוב בספר הזוהר. זוהר, אור, אש, מדליקים מדורות. מדורה ולא שריפה. מדורה זו מדורה מבוקרת, זוהי אש, בעירה מבוקרת. השריפה יוצאת משליטה. שריפה, שרף. בעונה זו של השנה בדיוק מתעוררים השרפים. בתורה זה אחד השמות לנחשים. הנחשים מתעוררים והם מלאים בארס אחרי תרדמת החורף, והם מוכנים כבר לטרף הבא, הם רעבים. הנה הנחש הארסי ביותר בארץ, שרף עין גדי השחור, סוג של צפה. הנחש הזה שרף. רגע, שרף? אנחנו מכירים את זה מעוד מקום בתנ"ך. בישעיהו מדברים על השרפים, המלאכים. שש כנפיים למלאך, כן, יש שם אפעה ושרף, מעופף. מה לדבר הזה? כנראה היה דומה השרף. המלאך הזה היה דומה באמת לנחש עם כנפיים, איזה משהו כזה, מזכיר קצת המיתולוגיה, אולי מזכיר קצת איזשהו דרקון כזה, משהו, ועם הלשון המפוצלת אולי גם נראה יורק אש, אפשר להרחיב עם הדמיון. שרף נחש, שרף מלאך. רגע, מה לגבי השרף של העץ? שרף שיוצא מהעץ, מה הקשר? בלטינית, אני לא יודע לטינית, אבל כתוב שם סרפה, משהו כזה. סרפה זה אותו שרף של העץ שמזדחל ויוצא, אותו נוזל שנוזל מהעץ. סרפה בלטינית זה השרף, גם הנחש מזדחל והולך, בדיוק אותו דבר. והנה המלאך מחכה אותו. הכל קשור, כי גם האש, כשהיא הופכת ממדורה לשריפה, אז הנה היא ממש מזדחלת והולכת. וואו, הכל מתקשר. איזה יופי, איזה עומק יש בפרדס, איזה עומק יש בשפה. יהי רצון שנדע להפוך את האנרגיה הזאת של, של, של האש לאנרגיה חיובית, כי התורה נמשלה לאש. אז אנחנו נדע גם כן לעשות עם זה דברים חיוביים. שיהיה ל"ג בעומר שמח. להתראות.